אנחנו פנינו לציבור, והמון אנשים התעניינו והצטרפו לקבוצה, ויצרנו קהילה, קהילה של בוני בובות ענק, מורים, עורכי דין, גננות, אנשים מהקהילה. התהליך היה לקבל השראה מהשוק, לראות מה החומרים, מה הטיפוסים, מה הרוחות הגדולות של השוק, מה האנרגיות של השוק, ולתפוס את האנרגיות האלה ולתת להם את המעוף הרוחני הזה של הבובות. זה מאוד מתאים לעבודה קהילתית, לקבוצת אנשים, זה מחבר ביניהם, הם ביחד מפעילים גוף אחד, ויש לזה את העוצמה ואת הפלא של הדבר הענק. עגלה! עגלה! עגלה!